מה בעצם עושה התפיסה הזאת, ואני רוצה לדבר פה על 3 עניינים שנגזרים מהתמורה הרדיקלית במושג ההתגלות. המושג הראשון קשור ברעיון הזה שבעצם התורה כפי שהיא בפנינו, על צורתה החתוכה והגמורה, אינה אלא תהליך התפרטות של תהליכי הצלה פנימיים יותר, מופשטים יותר, פחות חתוכים. יש תורה עליונה שהיא קשורה לספרת חוכמה, היא במצב יותר גולמי של התורה שלנו. מה זה אומר בעצם על תלמוד תורה? זה העניין הראשון שאני רוצה לגעת בו. מה הרעיון הזה אומר על תלמוד תורה? תלמוד תורה, בצורה הקלאסית הרגילה שלו, למשל אנחנו קוראים פרשת נזיקין, ואנחנו רואים שיש שם כי יכרה איש בור, ויש שם דיני נזק של בור, והמשנה והתלמוד שיעסקו בשאלות של נזיקין במסכת בבא קמא, יתחילו לברר דברים על בור. הם ישאלו למשל, מה עומק הבור שאדם יחפור ברשות הרבים, כך שאם מישהו ייפול אליו, הוא יהיה חייב בנזקיו, זה הרי לא יכולה להיות איזו גומחה קטנה. אז יתחילו לתת שיעור לבור. מה קרה אם הוא כיסה את הבור הזה כמו שצריך, אבל באה רוח והזיזה את הכיסוי? האם הבור הזה נמצא ברשותו? האם הוא צריך לסמן ולהרחיק בני אדם מן הבור הזה? יש עניינים שללים לפרט ולטפח ולדייק ולהמשיך את מידת ההתפרטות של התורה. בעצם במובן מסוים זאת התורה שבעל פה. כן? לוקחים מושגים שהם עדיין קצת גולמיים, וכדי לתת להם מבנה שלם של חוק מלא, מתחילים לברר. כן? יש לנו פרק שלם, לפחות פרק שלם בתלמוד על נזקי בור. יש כמה אנשים שבילו את מיטב שנותם בעיון בבור. ובמובן מסוים, הדבר הזה נוגד קריאות יותר מיסטיות של התורה. והן קשורות לתמונה, לתפיסה, שבה חלק מתהליך הלימוד עצמו, הוא במקום להרחיק את התורה ממקורה על ידי הוספה של עוד ועוד ועוד פרטים, צריך לקרב אותה או צריך להחזיר אותה למקור היותר גבוה שלה. צריך בעצם להחזיר את תהליך ההצלה אחורה, כדי להחזיר את התורה למקור חיותה, למקומות שלה בדרגות ההצלה הגבוהים. אגב, בחסידות שאנחנו, זה שלב בקבלה שעוד, במסורת של המיסטיקה היהודית שעוד נעסוק בו, בחסידות תארו למשל את האופן שבו אדם לומד פרשה מסוימת בתורה, נגיד שהוא קורא על אהבת יעקב לרחל, אז אם הוא במדרש הקלאסי של התלמודים, הוא ישאל שאלות של מה היה ברחל שיעקב אהב בה, מתי הוא התחיל לאהוב בה, מה היחס בין אהבת יעקב לרחל לזיקה שלו ללאה, איך לאה הגיבה לעובדה שיעקב אוהב רק את רחל. אנחנו יכולים כמובן על דרך הפרשנות להמשיך ולהרחיב את הטקסט הזה עוד ועוד. אצל החסידים ובעקבות באמת מסורות מיסטיות של הבנת התורה כנאצלת, כגילוי האל עצמו, אחד הדברים שהמיסטיקן צריך לעשות בקריאה שלו זה להעלות את האירוע הפרטי הזה, המאוד מסוים של אהבת יעקב לרחל, למקורו במידת האהבה של האל, שאז הצורה הקונקרטית של האהבה הזאת בעצם הולכת ומטשטשת. צריך להעלות את העניין הזה למקורו, כן? מספרים, יש סיפור, אני חושב שמיוחס על ידי תלמידיו של הבעל שם טוב לבעל שם טוב עצמו, הוא אומר, כשאני לומד תלמוד, אני מעיין בלבן שבין אותיות הדפוס השחורות, כן? אני מעיין ביסוד היותר מופשט, היותר עליון, שעומד ברקע הפירוט הזה של הטקסט הזה עצמו. כך שיש לנו
יסודות של מושג לימוד התורה, של מושג פרשנות התורה, שמקבלים פשר אחר ופרקטיקה אחרת בעקבות מושג התורה שהמקובלים יוצרים ומחדשים. מכאן גם אגב רתיעה של חלק מהמקובלים, כמובן לא של כולם ובטח לא של הרמב"ן, אבל יש לנו חיבורים אגב, חיבורים שנמצאים, שנוספו על הזוהר. הזוהר הוא אגב טקסט שלא רק שהוא התפרש, אלא נוספו לו עוד טקסטים כמו הראיה מהמנה, כמו תיקוני הזוהר, טקסטים שכבות יותר מאוחרות. בטקסט כמו ראיה מהמנה, תיקוני זוהר, יש איזה, הייתי אומר אפילו אנטגוניזם, איזה מין מידה של סלידה מהאופן התלמודי, מהתהליך ההתפרטות הפורמלי, ההולך ונמשך של הטקסט הזה. והם לפעמים אומרים, מכנים את הנטל התלמוד, שהוא נוגד את התהליך המיסטי של פירוש הטקסט, כמין עול, כן? אני חושב שאני מצטט פה במדויק טקסט של בעל הראיה מהמנה, שהוא, כמו שאמרתי, שכבה שנוספה, שכבה מאוחרת שנוסעה לספרות הזוהר, והוא אומר, ויעבידו מצרים את בני ישראל בחומר ולבלבנים, בחומר זה קל וחומר ובלבנים זו גזירה שווה. דהיינו, נטל ההתפרטות התלמודית שנגזר כתוצאה שהוא לא מבין במובן מסוים את התשתית המופשטת, הרוחנית יותר, שעומדת בתשתית הטקסט עצמו. אז זה דבר אחד. עניין אחד פרקטי, אם נרצה, בפרקטיקה של תלמוד תורה שנגזרת מתפיסת התורה הזאת, הוא בעצם הניסיון להביא את התורה למקורה יותר גולמי, לשורשה יותר מופשט, ברמות העליונות יותר של תהליך ההצלתה. העניין השני שהוא לא פחות חשוב, והוא נוגע לעובדה שבעצם בפנינו, כשאנחנו רואים את התורה, עומדים מולה, היות והיא זהה לאלוהות עצמה, היא בעצם אין סוף כשלעצמה. דהיינו, הפירוש, הצורה המסוימת שניתנה בפנינו, אינה אלא קצה הקרחון, צורה אחת מיני רבות, מיני אין סוף צורות של ההתגלות האלוהית. והרעיון הזה פותח פתחים מאוד מאוד רדיקליים. כן, ראינו כבר שהרמב"ן עצמו אומר, האופן שבו התורה מופיעה בפנינו כמילים חתוכות, היא אינה אלא צורה אחת של התגלות התורה. יש לה צורה אחרת על דרך השמות, או אולי כטקסט עם שרשור אחד ארוך של אותיות שהוא שם האל. בעצם הרעיון הזה מקנה מימדים רדיקליים, הייתי אומר, רחבים מאוד למושג המשמעות. יש פה מלאות, הייתי אומר. ברגע שהתורה זהה לאל, אי אפשר להגיד שפירוש אחד ממצה את משמעותה של התורה. הפירוש המסוים הזה, בגלל שהתורה, כמו האל, היא אין סוף של משמעויות. יש בה אגב, ובמובן הזה המקובלים, יש בהם מידה מסוימת של עמדה פלורליסטית, מטאפיזית ליחס למושג המחלוקת. יש בה גם בעצמה ריבוי פנים, בגלל שהיא מגלה פנים שונות של האלוהות בגילויה. כן? כמו שראינו למשל כשהרמב"ן אומר על ספר קהלת, הוא אומר, כן, זה ניתן בשם אלוהים, אין בו את שם י' ה' ו' ה' שעושה ניסים, שפועל, שם החסד, שם השפע של האלוהות עצמה, יש בו איזו קדרות של מידת הדין. התורה כמכלול היא בעצם רמות מורכבות של המימדים האלוהיים, ולכן יש ריבוי פנים בטקסט עצמו. אגב, יש התפתחויות, אם נרצה, מאוחרות, בנות זמננו, שאנחנו יודעים שביקורת המקרא
אחד מאבני היסוד של ביקורת המקרא זה המעקב אחרי השמות השונים של האל בקורפוס הזה, וזיהוי של תעודות לפי השם הדומיננטי בתעודה. אומרים, יש את המקור היהוויסטי, שזה י' ה' ו' ה', יש את המקור האלוהיסטי, שזה אלוהים, וכו' וכו'. בתפיסות, נגיד ככה, קבליות שכבר במובנים מסוימים מפנימות את ביקורת המקרא, אומרים לנו, כן, אין לנו שום בעיה בזה. יש פה בעצם גילוי, המימדים של האלוהים בצורות שונות, כשהמכלול של התורה הוא המכלול של כל גילויי האל במלוא מורכבותו. כך שיש לנו תפיסה שמזהה את התורה עם האלוהות עצמה, שמייצרת אפשרויות פרשניות רדיקליות ורחבות, שהן נוגעות לעובדה שהרובד הגלוי המסוים של התורה אינו אלא פן אחד מסוים ממכלול כמעט אינסופי של משמעויות. כמובן, זה פותח פתח ליצירתיות בלתי רגילה של טכניקות פרשניות שהקורא הרגיל של טקסטים לא יחלום עליהן, שמופיעות בעצם בכל שורה ושורה או בכל דף ודף של טקסט פרשני כמו ספר הזוהר. החירות הפרשנית שניתנת לפרשן בגלל שהוא ניצב בפני טקסט שיש לו עומס של אין סוף משמעויות, הוא מזוהה עם האל עצמו, יוצרת פה פתח אדיר ליצירתיות פרשנית נועזת. העניין השלישי שנגזר מהתפיסה המיוחדת הזאת של ההתגלות, זה, הייתי אומר, הפרשנות כמגע חי עם הטקסט. אנחנו כשדיברנו על מושג האלוהות של המקובלים, אמרנו, יש פה איזה מין הוויה, שהיא נאצלת מתוך עצמה, שהיא מרובת פנים, אבל היא דינמית. כן? תיארנו את הדימוי הזה של הרמב"ן, של הנשימה. האלוהות היא הוויה נושמת. היא חוזרת אל עצמה ויוצאת. היא מקיימת מערכת דינמית חיה בתוך עצמה. כך גם המפגש של הפרשן עם הטקסט הוא מפגש חי. אפשר להגיד שכמו שכשאתה פוגש בן אדם עם מצבי רוח שונים ואתה רואה צורות שונות וממדים אחרים של ההוויה, שכך אתה גם נפגש עם הטקסט באופן חי שונה של ההתגלות שלו. אני אקח טקסט, אגב, גם כאן נחזור לספר הזוהר, שנדבר עליו כי הוא אחד, אני חושב, מהדימויים היותר עמוקים ויותר חריפים של הפרשנות, או של תהליך הפרשנות, כפי שהוא מובן בתוך המסורת המיסטית הזאת. הטקסט הזה נמצא בחיבור, או נגיד ככה, תת חיבור, שמצוי בספר הזוהר שנקרא סבא דמשפטים. אני אגיד משהו על החיבור הזה. זה פירוש של הזוהר לפרשת משפטים, פרשה בספר שמות. היא נקראת סבא דמשפטים כי יש לה סיפור מסגרת. סיפור המסגרת הוא על קבוצה של חכמים שהולכים בדרך, שפוגשים סבא, איש זקן, שחד להם חידות, שנותן להם רמזים, וכשלאט לאט מבינים את הרמזים שלו לעומק, הם בעצם התפיסה הקבלית, התפיסה הנסתרת, אודות הנפש, הנשמה. והוא מבאר להם את הנפש, אגב, דרך הפרק הראשון, הפרשה הראשונה, או החלק הראשון של פרשת משפטים, שבה מתואר תהליך מכירתה של אמה עברייה לאדון. הנפש היא בעצם נמכרת, משועבדת אל תוך הגוף. יש שם דרשות מיסטיות מאוד עמוקות על גלגולי הנפש האנושית. ובאחד מן הקטעים בסבא דמשפטים, הוא מתאר את הפרשנות, את התפיסה הפרשנית שלו, ואת המגע שבין החכם המפרש לטקסט הנגלה. והוא אומר ככה:
קודשא בריחו, הקדוש ברוך הוא, כל מילין סתימן דאי הוא אביד, כל הדברים הסתומים, כל העניינים הסתומים שהוא עושה, על לון באורייתא קדישא, וכולה ישתכח באורייתא. את כל הדברים האלה, את כל הדברים הנסתרים, שהקדוש ברוך הוא עושה, כל העניינים הנסתרים שאליהם הוא מכוון ועושה, הוא כולם על להון באורייתא קדישא, את כולם הוא מעלה או מביע בתורה הקדושה, וכולם נמצאים בתורה. והיא מילה סתימה, אותה מילה סתומה, אותה עניין נסתר, גלי לה אורייתא, מתגלית בתורה, ומיד, איך שהיא נגלית, איך שהעניין הזה, הסתום הזה, איך שהסוד הזה נגלה, התלבשה בלבוש האחרא. מיד היא מתלבשת, העניין הזה לובש לבוש נוסף, והיא תמר תמן ולא יתגלה. והעניין הזה של מסתתר מאיתנו ולא מתגלה. זאת אומרת, התורה היא בעצם הוויה חיה, אחרי זה יש משל לעלמה שנגלית מבעד לחלון וחוזרת, נגלית וחוזרת. יש איזה רגע של הצצה, התורה היא במובן מסוים, במונחים של דימויים של אהבה אירוטית, היא רגע של גילוי, של העירום, או המבע האינטימי של האל, וזה גילוי רגעי, כן? התורה מנצנצת, מתנצנצת מתוך ההוויה החיה של התורה, איזה גילוי רגעי אינטימי של עניינו הנסתר של האל. והוא מיד נסתר. וחכמים דאינון מליין עינין, החכמים שהם מלאי עיניים, דהיינו שיש להם מבט חי, חד וחודר אל הטקסט עצמו, יש להם איזשהו סוג של ערנות של המבט, אף על גב דהי מילה אסתים בלבושה, למרות שהעניין הזה מיד מסתתר בלבוש, חמן למיגו לבושה, הם מצליחים לראות את זה בתוך הלבוש, כן? רואים את הקונטורות, את צורת הגוף הזאת בתוך הלבוש. ובשעתא דאיתגלה האי מילה, הם רואים את הדבר הזה כבר בתוך הלבוש עצמו, וכשהוא נגלה, כשהלבוש הזה לרגע מוסר, ובשעתא דאיתגלה האי מילה, בשעה שהמילה הזאת מתנצנצת, הלבוש הזה מוסר, עד לא טיול בלבושה, לפני שהעניין הזה או הרגע האינטימי הזה מתכסה בלבוש אחר, רמן בה פקיחו עינה, הם מביטים בה בעיניים פקוחות, ואף על גב דמיד אסתים לא יתעביד מעיניו. למרות שמיד זה נסתם, מיד זה נסתר, זה לא עובד מעיניהם. יש פה, אני רוצה קצת להתעכב על הרגע הזה, באמת אחד מהמטאפורות העמוקות ביותר לרגע הפרשני, כרגע של מגע חי, בין טקסט שהוא בעצם לא יחידה לשונית סגורה, אלא גילוי עצמי של סובייקט אלוהי, שהוא נגלה ונסתר לאדם. החכם, שיש לו כוח מדיטטיבי, מיסטי, הוא מזהה דרך הלבוש עניין נסתר, וברגע שהלבוש הזה לרגע יורד, הוא קולט אותו, ולמרות שהוא מיד מתלבש בצורה אחרת, הוא לא עובד מעיניו של החכם, כן? ואחרי זה בא משל מאוד מעניין בטקסט הזה על היחס הפרשני הדינמי, הזוהר כארוס, כקשר חי בין האל האוהב והמדבר והאדם שמחפש אותו, שהוא נגלה ונסתר כל הזמן. כך שלעניין הזה של תפיסת התורה, כגילוי עצמו של האל, יש במסורת הקבלית השלכות
כמו שאמרנו כאן, על 3 עניינים מאוד חשובים, וכמובן אפשר לפרט הרבה מהם. העניין הראשון הוא באמת העניין הזה של השיבה, או היכולת של השיבה של הפרשן אל המקורות היותר מופשטים, יותר רוחניים של ההתגלות המפורטת כפי שהיא בפנינו. החזרה של הטקסט אל מקורו במקום הפירוט שלו בידי הפרשן. שזה יהיה עניין שיחזור ויעלה במסורת של התלמוד תורה על הדרך הקבלית והמיסטית. הדבר השני שדיברנו עליו בהקשר הזה של השינוי במושג התורה, הוא בעצם ההבנה של הזהות של התורה והאל, התורה כשמו של האל, או כרצף שמותיו של האל, מאפשרת תפיסה פרשנית מאוד מאוד חריפה, שבה המשמעות הנגלית המסוימת, אם נרצה הפשט, או כמה משמעויות הנגלות, הם רק קצהו של הקרחון של מימדי המשמעות האינסופיים, המורכבים ומרובי הפנים של הטקסט עצמו. זה עניין נוסף לגבי האופן שבו לומדים עכשיו את הטקסט. והעניין השלישי של לימוד הטקסט זה בעצם ההתנסות הפרשנית כמגע חי בין האל. הפרשנות אינה אלא הסרת המסווה, הסרת הלבוש מהטקסט שנגלה אליך ברגע, ומיד מתלבש בלבוש אחר. יש איזה מגע חי בין החכם למשמעות הנגלית והנסתרת של הטקסט כגילוי חי של האלוהות עצמה. כך שהמפנה, אחד המפנים העמוקים שמחולל את הקבלה בעקבות התפיסה המיוחדת של מושג האל, הוא בשינוי במושג התורה, או ההבנה מחודשת של מושג ההתגלות, וממילא נגזרות מאוד מורכבות של מהו פירוש וכיצד מפרשים.